עברנו ביחד מסע משמעותי. זה הזמן להסתכל פנימה ולשאול מה המסע שאני עברתי באופן אישי. למדנו להכיר את ההתניות והחיוותים של מערכת ההפעלה שלנו. למדנו להסיר את ההזדהות עם ההתניות האלה ולתרגל קבלה עצמית. למדנו להכיר את התשוקות והעוצמות שלנו ולתרגל מראה חיובית שמאפשרת לנו ליצור את המציאות שאנחנו רוצים. יצירת מציאות היא לא תהליך חד פעמי. זה לא משהו שאנחנו מסיימים לעשות. הוויה, הווה, בהווה. בכל רגע נתון. לא משנה איפה אנחנו נמצאים ומה קרה עד כה בחיינו, אנחנו יכולים ליצור, מתוך קבלה, את הרגע הבא. לכל אחד מאיתנו קצב משלו. לפעמים מה שהיה נכון עבורנו בעבר מתחלף ומשתנה, ועכשיו אנחנו רוצים ליצור מציאות חדשה. לפעמים קורים דברים בחיים שלנו שמוציאים אותנו לגמרי מאיזון. זה בסדר. תזכרו שבכל פעם שאנחנו יוצאים מאיזון, יש לנו הזדמנות לתרגל קבלה וליצור מציאות חדשה.